Tony, mit Fusas an. Nur bei Minecraft. Miratz. Miratz. ורץ, ורץ, אין לי אוכל. מה אני אעשה עם זה? לא משנה. בוא נלך! תרוץ! קיבלתי רב! דיימונד. רגע, מה אני עושה? אני צריך אותו. TNT, בוא נפוצץ את עצמי. לא! סעתי! עוד איירון. בוא נראה איך אני יכול להכין. בוא נראה. תחזור לפה! אני יודע שאתה פה. בואי פה. איפה אתה? יש פה! צ'ס! איזה דברים! אני גרוע בפרקור! רוצה חרב? צריך חרב? צריך חרב? לא תקבל! בוא לפה. בוא לפה. בוא לפה. יא אופוס. בוא לפה. בוא לפה. אני אתן לך לחיות. לא! אופוס. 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 מי אפש? אתה אפש. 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 גמר לך חיים. זה מעצבן. אוי, נתקעתי בקיר. אני אפש! תתן לי לעבור! אני אתפוש אותך מחר. נרץ. עץ, בוא ננסה לשבור אותך. למה זה לא נשבר? שכחתי. עץ, תן לי לעבור. תודה. תסתכלו מה קיבלתי. ייי! כריסמס בא. כריסמס בא. תהיה בנים. תן לי לעבור! תן לי לעבור! לא! לא! ביי ביי! חמוד לי! חמוד לי! אתה חמוד! אתה חמוד! אתה חמוד! אתה ביי! ביי חמור! עץ! אל תפריע לי הפעם! אני צריך לברוח! לאמא! היא תגיד לו פויה! אמא! איפה את? תגידי לו פויה. פויה! זרמתי לך גרזן! רגע, האמת נתתי לך. לא משנה! פויה בן אדם, תעזוב את הבן שלי. אני אעשה פה פרקור עד מחר! אני מפרקר פה! שכחתי שהוא עוזר אותי. ברוב כי אני עלוב, אני לא יודע מה אני עושה. צ'סטים!
צריך לצלם.